נשמע על ידע, יצירתיות והתמדה בטיפול בהפרעות קשב וריכוז. אני מתכבדת להזמין את הדוקטור אסתי גלילי וייסטוב, מנהלת היחידה לפסיכיאטריה לילד ולמתבגר בית חולים הדסה. בבקשה. אני מוכרחה להגיד שהכותרת של היום הוא להקשיב לקשב, והשינוי היחידי שהייתי עושה זה הייתי אומרת להקשיב לילד. הקשב זה אחד מתפקודי המוח הכי רגישים שלנו, וכמעט בכל מצב הקשב שלנו מופרע. אנחנו נדבר על זה אחר כך, ידברו איתכם על הבחנה מבדלת שבעיניי זה קריטי, אבל אני רק יכולה להגיד שכל אחד ואחת מכן, אם ישנה פחות טוב בלילה, אם יש לה משימה משמעותית היום אחר הצהריים, אם היא לא אכלה כל כך טוב, כל הדברים האלה משפיעים על הקשב שלנו באופן מיידי. אז נתחיל ממה זו הפרעת ריכוז וקשב, אתם שמעתם הבוקר, אבל ההפרעה הזאת היא הפרעה מאוד מאוד נפוצה. מדובר בהפרעה ביולוגית, בעצם בהפרעה בתפקוד של המוח, ולמעשה יש תיאורים בספרות בטח 150, 170, 180 שנה אחורה. זה לא משהו שהמצאנו עכשיו, ויש שאלה אמיתית אם יש או אין עלייה בשכיחות. אז נראה לנו שיש עלייה בשכיחות, ויש המון המון דיבורים על זה שהנוער של היום, הקצב שלו קצר יותר מאשר בעבר, בגלל איזושהי התרגלות לסיפוק מיידי. דרך מסכים, דרך שיחות טלפון, אני אגיד ככה, אם פעם רצית להשיג מישהו, אז היית מצלצל אליו הביתה. ואו שהוא היה בבית או שהוא לא היה בבית. וסביר היה להניח שהוא עובד או עושה דברים אחרי הצהריים והוא יגיע בערב. ואם בערב הוא במקרה יצא, אז תתקשר אליו מחר. היום אתה מתקשר בטלפון היד, ואתה מצפה לתשובה מיידית. ואם מישהו לא עונה לך, זה מעליב. כי אז הוא, למה הוא לא עונה לי? הוא מסנן. בקיצור, יש שינוי בציפיות שלנו להיענות מיידית, אבל לאורך ההיסטוריה יש עדות שהפרעת ריכוז וקשב הייתה קיימת תמיד בילדים. עכשיו, הפרעת ריכוז וקשב היא לא הפרעה נקייה, היא כנראה סל של הבחנות, כי כמו שאמרתי שהקשב הוא מאוד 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 רגיש, אבל בוודאי ובוודאי שזה הולך בשכיחות יתר עם לקויות למידה, ואז הרבה פעמים אנחנו אומרים שזה הפרעת ריכוז וקשב, אבל זה לקויות למידה, אולי זה גם וגם ואולי זה או ואו. זה הולך עם בעיות התנהגות, גם ברמה של התנהגות אלימה, אבל גם ברמה רק של התחצפויות וחוסר קבלת סמכות, אבל זה גם הולך בשכיחות יתר, עם הפרעות שיש מהן גם הבחנה מבדלת. חרדות, תשמעו על זה. ילדים שעברו טראומה, ילדים שנמצאים בסביבה מתעללת, הם ילדים שיש להם בעיות ריכוז וקשב, ואפשר להתווכח על סיבה ומסובב, כלומר, מה קדם למה. אבל בקיצור, לא רואים ילד עם הפרעת ריכוז וקשב לארבע דקות, אומרים שיש לו הפרעת ריכוז וקשב, זה קל. כולכם יכולים ללמוד את הסולם, איך להבחן, זה הולך בצ'יק, ומתחילים לטפל בו. זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים להכיר ילד, אנחנו צריכים להכיר את המשפחה שלו, אנחנו צריכים להכיר את הסביבה החינוכית שלו, לשמור בראש הבחנה מבדלת, ורק אז להחליט במה מטפלים ואיך מטפלים. עכשיו, כמה זה גמיש? בארצות שונות, ארצות רציניות, יש דיווחים שונים על השכיחות. השכיחות של הפרעת ריכוז, השכיחות של הפרעת ריכוז וקשב. השכיחות של הפרעת ריכוז וקשב. יותר טוב? טוב. בארצות הברית מדברים על 15-17 אחוז. באירופה יש מקומות שמדברים על 3-4 אחוז. זה לא נובע מהבדל אמיתי בהבחנה או בשכיחות כנראה. יותר מזה, יש רוב הילדים בעולם חיים באפריקה ובאסיה, ובכלל אין כמעט התייחסות שם להפרעות ריכוז וקשב. כלומר, זה אומר שהסביבה המשפחתית והחינוכית משפיעות מאוד. היה פעם מחקר חמוד וקטן שלקחו אימהות בהולנד ואימהות בקוריאה. ביקשו מהם שיקחו טייפ על הגוף שלהם,
שיקליט את הבכי של הילד. ילד בן חודשיים. במשך אחד כזה. ואחד כזה שקט וחמוד. אבל אני לא זוכרת את טווח הזמן, אני ממציאה כרגע, בין שבוע לשבועיים יקליטו את הבכי. וביקשו מהן בסוף התקופה להקליט עד כמה הילד שלהם בכה, מעט, באופן בינוני, באופן רציף, עד כמה ההתנהגות של הילד הייתה קשה להם. ומצאו... ומצאו שאין בעצם הבדל בין כמות הבכי, אבל היה הבדל גדול בין התחושה והדיווח הסובייקטיבי של האימא. למה? כי בהולנד האישה, גם בחופשת לידה, ציפתה מעצמה לעשות עוד דברים. בקוריאה, שהיא נשאה אותו על הגב שלה, אפילו לשדה. אז הוא בכה, זה לא נורא הפריע לו. היא נגעה בו בגב, היא הורידה אותו לחזה. מה שאני מנסה להגיד, חלק מהבחנות שלנו, יש בהם חלק סובייקטיבי. בסדר? טוב. ועכשיו, לפני שנמשיך הלאה, אז נגיד גם שלפני... שלושים וחמש שנה, 40 שנה, עשו מחקר בניו יורק שנקרא ניו יורק לונגיטודינל סטאדי. הניו יורק לונגיטודינל סטאדי הראה שתינוקות באים לעולם, כל אחד עם האופי, עם הטמפרמנט שלו. ולמי שיש פה כמה ילדים בבית, אז הוא יודע שלא כולם נולדים אותו דבר. כן, אנחנו משפיעים על ההתפתחות שלהם, כן, למה שנחשוף אותם יש משקל, אבל בכל זאת הם נולדים עם איזשהו אופי. אז בהתחלה אמרנו שהילדים עם האופי הקשה, צפויים להם בעיות בהמשך חייהם. יהיו להם יותר הבחנות, הם יתקשו יותר וכו'. למדנו, שאני אומרת להקשיב לילד, שאם ההורה יכול להתאים את עצמו לאופי הספציפי של הילד, בעצם לא כל הילדים, בבגרותם זה יתבטא כקושי. כלומר, יש ילדים שיוצרים בלגן, יש ילדים שיוצרים רעש, היכולת של ההורה להתמודד ולהכיל את זה, ישפיעו על ההתפתחות של הילד ועל תחלואה נלוות. ולפני שנפתח את, את הנושא של הטיפול, עוד נושא שמאוד מאוד מאוד מטריד, אחד מהמשתנים בהפרעת ריכוז וקשב זה אימפולסיביות. זה היכולת, אי יכולת לדחות סיפוקים, התגובות המהירות והמיידיות, מ-0 ל-100. כחלק מהמצוקה הרגשית שהילדים האלה חווים, והחוסר היכולת שלהם להכיל את המצוקה הרגשית, הרבה פעמים הם אומרים אמירות כמו, נמאס לי לחיות. הם מקבלים ציון גרוע בבחינה, או המורה אומרת להם לצאת מהכיתה, אז הם אומרים, אני אקפוץ מהחלון. אני מוכרחה להגיד שלצערי בבית חולים, אנחנו רואים פניות רבות ממערכת החינוך שמבקשים הערכה של מסוכנות על ילדים. רוב הילדים האלה שאנחנו רואים הם ילדים עם הפרעות ריכוז וקשב. צריך להבין שלא מדובר ברצון לפגיעה עצמית או לאובדנות כחלק מדיכאון, אלא מדובר בחוסר יכולת לביסות רגשי. וצריך לדעת להכיל ולהתמודד עם זה. אז מה הגישות הטיפוליות, וזה אולי הסיבה העיקרית שחשוב לי לשתף אתכם פה. יש כמעט, אני אגיד ככה, לפחות מתוך הנדיבות של החסות לכנס הזה, של חברות תרופות ומכונים, אנחנו מבינים שני דברים. אחד, שיש הרבה ילדים ומשפחות שמתמודדים עם הפרעת ריכוז וקשב, ודבר שני, ולא נכון ולא מנומס אולי להגיד, שיש הרבה אינטרסנטים בתוך הבריכה הזאת. והמשכו אתכם לכל מיני כיוונים. להודות על האמת, יש הרבה מאוד אפשרויות טיפוליות. ואני אחזור עוד פעם למה שאמרתי בהתחלה, תקשיבו לילד, לכל ילד גישה טיפולית אחרת היא נכונה. אין ספק שלתרופות, לסטימולנטים, יש השפעה מיטיבה על הקשב. בין 70% ל-80% לפחות, יש שיפור בקשב.
אני מאוד בעד, אבל צריך לדעת מתי. יש ילדים ששינוי מסגרת חינוכית תעשה את כל ההבדל. מהילד אי אפשר אולי לצפות לשבת בכיתה של 25-30 ילדים, במיוחד אם יש לו גם לקויות למידה, הוא ייקשל שוב ושוב והוא לא יצליח בכלום, ויכול להיות שאפשר להעביר אותו לכיתה קטנה, יכול להיות שאפשר להעביר אותו לבית ספר פתוח, יש אין סוף אפשרויות. אז אני אגיד את זה עוד פעם, אני לא נגד סטימולנטים, אני מאוד בעד, אבל אני מאוד בעד לדעת מתי ולמי. אחר כך, ויש המון תרופות, ואתם תשמעו עליהם עוד במהלך היום, אם לא שמעתם עד עכשיו, עם האורך חיים של כל תרופה. וגם יש פה עניין של מה נותנים באיזה שלב בחיים. לפעמים אתה מחליט שילד הוא עם הפרעה כל כך קיצונית בגיל הגן, שאפילו לילד בן 4 ו-5 אנחנו נותנים ריטלין. לפעמים אתה חושב שיש דרכים אחרות להתמודד עם זה, ואתה נותן לילד כשהוא עושה את המבחני סיום תיכון שלו, או שילדים שמתחילים רק באוניברסיטה. הנושא של גמישות הוא מדבר על היכולת להתאים לכל ילד. לא נכנסים למסדרון, ועכשיו יש כמו מרשם לעוגה. אם רוצים שעוגה תצליח, צריך לשקול את הכמויות הנכונות. אנחנו לא באותו דבר. אנחנו גם, זה משנה כמה ילדים יש בבית, איך ההורים מסוגלים להתמודד, משום שאם אנחנו יודעים שהתרופה תיטיב איתו, או תרגיע אותו, ותשפר את מה שקורה אפילו בבית אחרי הצהריים, כתוצאה מזה אתם תתייחסו לדימוי העצמי של הילד. אחד הדברים הכבדים והקשים לטיפול בילדים שנכשלים במסגרת החינוכית ושבבית כל הזמן צורכים עליהם, סליחה שאני אומרת את זה ככה, זה שהם חושבים שהם שווים פחות, שהם מסוגלים לפחות. הפרעת ריכוז וקשב אין לה שום קשר לאינטליגנציה, אין לה שום קשר ליכולת להגיע להישגים טובים, ואם הכי מעניין אותי משהו זה להגן על הדימוי העצמי של הילד. אז אני אומרת שוב, במלחמה הזאת כל הכלים רלוונטיים. תרופות יעילות מאוד, אבל יש להם תופעות לוואי. חלק מהתופעות לוואי הן נסבלות, חלק מהתופעות לוואי הן גרועות. אנחנו לא רוצים ילדים מחובים. את תדברי על זה. ילדים שלא מפריעים בכיתה, אבל לא עושים שום דבר מוצלח. תמיד, תמיד אנחנו נעבוד עם הורים. אין מצב, לא אצלנו, אני לא חושבת שבשום יחידה פסיכיאטרית אחרת, שרואים ילד עם הפרעות ריכוז וקשב ומטפלים בו, בלי שמלווים את זה בהדרכת הורים. אין יותר מזה. אנחנו גם מאוד רוצים קשר עם בית הספר, ולפי המקרה הספציפי, הקשר דליל יותר או צפוף יותר. מאוד קריטי להקפיד על שינה, או לטפל בבעיות שינה. אני לא בן אדם ספורטיבי באופי, אבל אין ספק שהתעמלות ופעילות גופנית הם מרכזיים בסיכוי של ילד גם להרגיש טוב עם עצמו וגם לתפקד טוב יותר. עקרונות של מדיטציה או מיינדפולנס, שהם עקרונות שאנחנו מפנימים עכשיו במה שנקרא בעיות ויסות, גם במתבגרים, גם במבוגרים, הם מצוינים, יש הרבה תוכניות שמכניסות את זה, אפילו לבית ספר יסודי. טיפולים לא מילוליים, חלק מהילדים האלה אין להם סבלנות לדבר, חיות, מוזיקה, אבל מה שאני רוצה להגיד, אני אגיד את זה אולי עוד יותר חזק. צריך להתחיל את האבחון, לא מזה שהמורה אמרה ולקחנו אותו למטפל במוזיקה. צריך להתחיל את האבחון מזה שהמורה אמרה, להביא את זה לאיש מקצוע אחראי, מבחינתי פסיכיאטר או נוירולוג ילדים, משם לתכנן את הטיפול. יכול להיות שהטיפול יהיה טיפול במוזיקה, אבל אנחנו כן עברנו דרך מישהו שבדק אפשרויות של הבחנה מבדלת, אפשרויות חלילה של בעיות גופניות, ברזל נמוך מאוד בדם פוגע בריכוז, אני לא אתחיל את כל ההבחנה המבדלת, ואז אפשר לפנות לטיפולים אלטרנטיביים, לא לבוא מכל מיני דברים אלטרנטיביים בלי שהבינו את החולי עד הסוף. אנחנו עושים מחקר, בהדסה מחקר ביולוגי,
מאוד מעניין לראות שלחלק מהילדים האלו יש בדם סמנים של דלקת. מה זה אומר אני לא יודעת, אבל יכול להיות שהגוף שלהם מתפקד רוב הזמן כאילו שהוא במצב חירום. כאילו כל הזמן באיזושהי... עכשיו, זה לא דלקת ברמה של טיפול בדלקת או אנטיביוטיקה, אבל זה כן מסמן איזשהו, אני אגיד ככה, אי שקט של המערכת. הטיפול בהפרעת ריכוז וקשב הוא טיפול לאורך כל החיים. שבעיניי הדבר המרכזי זה להגיד להורים ולילד שזו תכונה, זה לא מחלה. זה בתוך הספקטרום האנושי. אני חושבת מדוגמאות אישיות שכשאני למדתי לבגרויות, היה לי, הרדיו בחדר היה בפול ווליום, וההורים שלי לא הבינו למה. בזה בא לידי ביטוי בעיית הריכוז והקשב שלי. אני צריכה רעש חיצוני בשביל להתרכז. הבן שלי צריך בשביל ללמוד אוזניות שמנתקות אותו מכל העולם, כי הוא לא יכול לשמוע רעש. אז כולנו פה, לכל אחד מאיתנו, יש יכולות וצרכים שונים של קשב. אז לא מדובר במשהו שלילד בכיתה ב' יש, וזה יעבור לו. זה לא יעבור לו. הוא ילמד איך לחיות עם זה, הוא ילמד איך להתמודד עם זה, בתנאי שההורים ידעו איך להתייחס, שמערכת החינוך תתאים את עצמה, ושנהיה עם ראש פתוח לתת תרופות שצריך, לא לתת תרופות כשזה מיותר, לתת טיפולים בתקופות שונות, ולהבין שזה תכונה שתלווה אותנו, תתרום ליצירתיות שלנו, אבל אם לא נטפל בה נכון, היא תעצור ותעכב אותנו. תודה רבה.